צהוב כתום במיוחד, החצילים של סבתא רחל, עושר כלוא בפרוסות חומות, חתוכות דק דק מלב ליבו של העולם, מוקפות במחרוזת מבריקה של שחור, פיתה עיראקית שיגרה גם היא מגדות הטיגרי, אל גדות רחוב גורס בחיפה אל החורי פארק, האזניידה, בעיר שאין בה אפילו קובה אחת טובה לארוחה, יוכל עוד מעמול ועוד סמבוסק ועוד מעמול ועוד סמבוסק ועוד מעמול ועוד מעמול שהברחנו תחת קציני המכס הגרמניים והישראלים. מבקשים עוד רגע אחד בלתי אפשרי שבו שרלוט בת זוגתי הגרמניה תלמד את ביתנו מה זה סביחה. איר ליסטיין, איסט דה סביחה זגזי. יא אנבודדת ליסטיין, יא מאמה, סביחה.